שלום לכולם, אנחנו שוב בתוכנית החל משפחתך לחופש. עוד 3 שבועות בדיוק הילדים שלנו יוצאים לחופשת חנוכה, חופשה של 8 ימים, ורציתי לדבר איתכם הפעם על תכנון נכון של החופש, ככה שנוכל ליהנות הנאה מרבית עם המשפחה שלנו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה כבר מעכשיו להסתכל בלוח השנה, לבחור את היום המתאים לנו כדי שנוכל לצאת לחופש מהעבודה שלנו ולהקדיש יום שלם לבילוי עם המשפחה. אם יש לכם רעיונות מסוימים איך לתכנן נכון את החופשה הבאה, אז תכתבו לי בעמוד הפייסבוק שמופיע כאן ליד הסרטון. ועד הפעם הבאה, להתראות ביום טוב, ביי ביי.